להדלקת המשואה השלישית, אני מתכבד להזמין את גברת ורה מייזלס, ילידת העיר פרשו בסלובקיה. משפחתה של ורה הוגדרה חיונית לכלכלת המדינה ועברה לגור בעיר רוז'נברוק עד לחודש ספטמבר 1944. אז נאלצו לברוח אל ההרים בעקבות ידיעות על אודות אקציה שעתידה להתרחש. לאחר שנתפסו, נשלחו למחנה הריכוז סרד, ומשם למחנה אושוויץ בירקנאו. אז נשלחה הרכבת לגטו טרזנשטט. בהגיעם לגטו, בחודש דצמבר 1944, נשלחה ורה לבית החולים. במהלך שהותה בגטו, השתתפה בהצגת הילדים גחליליות, בתפקיד פרת משה רבנו. לאחר שחרור הגטו, שבו ורה, אמה ואחותה לעיר, בתקווה למצוא את אב המשפחה, שחזר ממחנה זקסנהאוזן. לאחר חודשים רבים, בשנת 1949, עלתה ורה לארץ, התגייסה לצבא, הקימה משפחה, למדה פיסול במכון אבני, והיא עוסקת בתרגום, פיסול וכתיבה.